שלום לכולם, אני מזמינה אתכם לתרגול יוגה קצר. תכינו כיסא נוח, עדיף בלי גלגלים, אין צורך להחליף בגדים ונעליים. שימו ידיים מול הלב, תנסו להתרכז בכאן ועכשיו. קחו שאיפה עמוקה, תרגישו גל אנרגיה שממלא אתכם מבפנים, ובנשיפה תדמיינו גל שמפנה את כל המחשבות מיותרות החוצה, את כל האנוחות. בואו נפתח עיניים, נניח ידיים על הכיסא ונעביר את כל המשקל של הגוף לקצה הכיסא. תשחררו את הידיים ובואו נתחיל. תיקחו שאיפה ארוכה ותרימו ידיים למעלה, ובנשיפה נשחרר. תשמרו על הכתפיים רחוקות מהאוזניים, נשיפה ולשחרר. קחו שאיפה ארוכה, תרימו ידיים למעלה, והפעם נשאיר ידיים בגובה הכתפיים. בנשיפה נעגל גב, נצמיד צנתר אל בית החזה, נשחרר ידיים. שוב נשיפה, שאיפה, נפתח ידיים. ועוד אחד נשיפה ושאיפה. משם נעשה פיסוק ברוחב האגן, ניכנס עוד פעם פנימה, נשלב ידיים ונהפוך את הידיים. תתארחו, תיקחו שאיפה, בנשיפה נקרב ידיים. ועוד פעם נשיפה ונקרב ידיים. נשיפה, ידיים קדימה, ועוד אחד שאיפה ונשיפה. שאיפה, נשיפה. בשאיפה ידיים נעלה למעלה, ונניח ידיים מאחורי הגב על הכיסא, וכנגד הכיסא נפתח בית החזה למעלה, נביט למעלה ונשחרר. אנחנו נשאיר יד ימנית על הכיסא, יד שמאלית עולה למעלה, בהטיה ימינה למעלה, ונביט למעלה. נחזור חזרה למרכז, נחליף בין הצדדים, יד ימנית עולה למעלה. בנשיפה אנחנו נעלה יד, נרחיק כתף מהאוזן, נביט למעלה. נרגיש מתיחה, שאיפה ונשיפה. צד שני, שאיפה למעלה, מבט לקצות האצבעות, תנשפו לתוך האצבעות ונשחרר. אנחנו נחזור למרכז, נעלה ידיים למעלה, נסתובב ונפרוס ידיים לצדדים, מבט לאחור. בשאיפה נחזור למרכז ונחליף פיתול לצד שני, מבט לאחור. שאיפה למעלה, נשיפה פיתול. ושוב שאיפה ידיים למעלה, נשיפה נתפתל. נחזור למרכז, נשחרר ידיים, נניח ידיים אל הרגליים ומחליקים את הידיים למטה, מרגישים כוח גרביטציה, נופלים למטה, משם לוקחים שאיפה וחוזרים לישיבה במרכז. נשב עם גב זקוף, נניח רגל ימנית על השמאל. יד שמאלית עולה למעלה ומניחים אותה אל הברך ימני, מתפתלים. נרגיש את הפיתול. בשאיפה נתארך למעלה, בנשיפה נתפתל. ניקח שוב שאיפה נתארך כלפי מעלה, ובנשיפה נתפתל. נחזור חזרה למרכז, נחליף רגליים,
יד ימנית עולה למעלה, ניקח פה שאיפה, בנשיפה נניח מעבר לברך שמאלי. בשאיפה מתארחים כלפי מעלה, נשיפה מתפתלים. ושוב שאיפה התארכות, נשיפה מתפתלים. עוד שאיפה אחת ונשחרר. נחזור חזרה למרכז, נשב בפיסוק רחב, נרים ידיים למעלה, נשלב כפות ידיים ומשם נתחיל סיבוב שלם. נתחיל להתעגל דרך צד ימין אל הצד שמאל. נעלה חזרה, נעצור במרכז. שוב דרך צד ימין עם גב עגול, סיבוב שלם, עצירה במרכז. פעם אחרונה עוד סיבוב, בנשיפה עיגול ועוצרים במרכז. דרך צד שמאל נשנה כיוון. נמשיך להתעגל, נעשה סיבוב ונעלה במרכז. נשיפה, עיגול שלם ונעצור. ועוד אחד, נשיפה ושאיפה. נשחרר ידיים, נשלב ידיים מאחורי הגב, נרחיק אותם מהגב, נפתח בית החזה לתקרה ונשחרר. אנחנו נגביר מרחק בין הרגליים, נניח ידיים בחלק הפנימי של הרגליים, ואנחנו נתחיל להתקרב עם כתף ימני עם ברך השמאלי. ונחליף. ושוב, שאיפה במרכז, כתף אל הברך בנשיפה. ושוב, שאיפה במרכז, נשיפה כתף אל הברך לצד שני. שוב שאיפה, נפתח ידיים למעלה וניפול קדימה עם התארכות. תאפשרו לראש כבד ליפול למטה ועם גב עגול לחזור לישיבה. נעשה את זה פעמיים. שאיפה ונרד למטה, נשיפה, לעלות. עוד פעם אחרונה, שאיפה, עם נשיפה נרד קדימה. עוד קדימה, מבט אל הרצפה, קודקוד הראש מושך קדימה ונרד עד למטה. עם גב עגול נעלה חזרה לישיבה. נצמצם מרחק בין הרגליים, נשב בתנוחה עם רגליים ברוחב האגן ונקרב רגל אל בית החזה, מצח אל הברך. אנחנו נסתכל קדימה, נתארך. נשיפה, בטן פנימה, גב עגול, ברך אל המצח ולשחרר. ועוד פעם, נשיפה, ברך אל המצח ומכאן נתארך. נסובב קו רגל החוצה ופנימה, החוצה, פנימה, החוצה, פנימה. אנחנו נעשה סיבוב שלם ונחליף. ונשחרר. ניקח רגל שנייה. בנשיפה אנחנו מקרבים מצח אל הברך ומשחררים. נשיפה ולשחרר. פעם אחרונה גב עגול ונשחרר. נתארך חזרה ונסובב כף רגל החוצה, החוצה ומכאן פנימה, פנימה, פנימה. ונשחרר את הרגל, נשב בצורה נוחה, ניקח מלא אוויר ונעלה ידיים למעלה, נשיפה, שאיפה ידיים עולות למעלה, נשיפה. פעם אחרונה, שאיפה ידיים למעלה, תצמידו כפות ידיים, נמסטה, תודה רבה, המשך עבודה פוריה.